דפוק! אני דפוק! זה אופק! תקשיב, זה אופק, אחו שרמו אותה, הם מפגרים! חכו, אחי, אני הראשון... שון פול, חלאס למכור! חלאס למכור כבר! הוא עשה רפורט ישר! אחי, זה אופק... שון פול, אני הראשון שרץ לריאקטור לתקן אותו, מה יש לך? אתה דפוק! שון פול, אני מתחנן אליך, איך אני מקבל בוט? כי אופק, זה שעשה את הרפורט הוא לא יכול להיות אימפוסטר. בטח שהוא יכול! הוא עשה קיל והרג אחרי זה, ועשה ריפורט ישר, מה אתם... רונן ושורטליין. היא מלא. שיל. תעשו כפתור. נמאס לי לשחק בטעויות בלהפסיק את המשחק כבר!